ט"ו בשבט במתנס מעלה אדומים. נפתח עם אירועי הנטיעות בשכונות. ביום ראשון הקרוב, ערב ט"ו בשבט, ניפגש בשעה 4:30 בכניסה לפארק המרבה בשכונת צמח השדה. המתנדבת המסורה שלנו, כוכב המזרחי, יחד עם קבוצתה הקבועה הפועלת לאורך השנה ומיומנת בגינות קהילתיות, יפעילו את הילדים בפעילות לט"ו בשבט ונטיעה משותפת בגן הציבורי. ביום שני, מיד אחרי, אותה הקבוצה תפעיל את המשפחות עם אותה הפעילות, אבל הפעם בשכונת נופי הסלע. ניפגש בפארק החבלים המוכר ברחוב השחם בשעה 4:30. ביום שלישי נגיע לשתי שכונות נוספות. ניפגש עם תנועת הצופים בפארק במגדל המים בשכונת מגדים, וגם שם נהנה מפעילות לט"ו בשבט, ונטפח יחד את הגינה הציבורית. במקביל, בשכונת כלי שיר, באותה שעה 4:30, ניפגש במועדון כלי שיר, נשתול ונקיים את המינה כהלכתו, ובסיום נתרכז במרכז לפעילות דורבוקות עם פרלה בובלי. כל הפעילויות ללא עלות, אבל מותנים בהרשמה מראש באתר המתנס, אז שווה לעקוב. וכמובן שלא שכחנו גם את אלה שסיימו לצאת עם ילדיהם לנטוע, ושעות הפנאי שלהם התרחבו. בערב ט"ו בשבט, ביום ראשון הקרוב, ניפגש בשעה 8:30 במוזיאון קסטל, לסדר ט"ו בשבט חגיגי, אשר ישלב בתוכו שירים וסיפורים על ארצנו היפה, עם הזמר יוחאי בן אבי והרכבו המוזיקלי. וכמעט שכחנו, נברך ונתכבד בפירות ארצנו ויין טוב. כל זה בסך הכל ב-30 שקלים בלבד ניתן לרכוש במזכירות המתנס ובאתר. שיהיה לכולנו ט"ו בשבט שמח ושבת שלום.